שיעור לעינוי נשמת דודתי אסתר בת מסעודה שנפטרה לפני כמה שבועות. הגמרא מסכת ברכות מביאה שאלה ששאלו את בן זומא, למה ברכת הלחם לא פותר את היין שבתוך הסעודה? למה אדם שותה יין בתוך סעודה צריך לברך עליו בורא פרי הגפן, בשונה מבשר, דגים, סלטים, שאם אדם אוכל אותם בתוך הסעודה, הוא לא מברך עליהם, כי הלחם פותר אותם. אז למה יין לא נפטר? ומשיב להם בן זומא, בגלל שהיין הוא גורם ברכה לעצמו, הוא חשוב. בביאור הצירות של הגמרא נאמרו שלושה פירושים, מה החשיבות של היין. הרש"י אומר שיין גם בלא סעודה, חז"ל תקנו לנו לעשות עליו קידוש, שבע ברכות, נישואין, הבדלה. אז מאחר שהיין הוא חשוב שעליו עושים הרבה מצוות, לכן הוא לא נטפל ללחם ויש לו ברכה גם בתוך הסעודה. הרבנו חננאל אומר פירוש אחר מה החשיבות של היין, שכל המשקים כשסוחטים את הפירות אז זה משתנה מברכת בורא פרי העץ, שהכל אדם לוקח תפוזים, סוחט אותם, יוצא מיץ, מברכים על המיץ שהכל. לפני כן זה היה בורא פרי העץ, זה יורד דרגה לשהכל. ענבים סוחטים אותם, המיץ שיוצא מהם מברכים עליו בורא פרי הגפן, אז זה יין. יין הוא דבר חשוב שיש לו ברכה מיוחדת, ברכה פרטית, בורא פרי הגפן. אומרים מאיפה הוא יצא? מהגפן. לכן הוא לא נטפל ללחם ולא נפטר בברכת הפת. יש עוד פירוש שנאמר בראשונים, ברבנו תם כתוב טעם אחר. הטעם הקודם זה רבנו חנניה, אבל זה רבנו תם. אבל יש טעם אחר שרבנו חנניה, זה בגלל שאדם מברך על היין פותר את כל המשקים. אדם שמברך בורא פרי הגפן ויש לפניו מיץ, מים, משקים אחרים, הם נפטרים בברכת בורא פרי הגפן. אז זה החשיבות של היין, שהוא פותר את כל המשקים. בכל אופן, מבואר בגמרא שיין זה משהו מיוחד שהוא לא נפטר בברכת הפת. אבל לא נתבאר בגמרא מה דינו של מי ששותה מים. אדם שותה מים, שחר, בירה, בתוך הסעודה, מברך עליהם או לא מברך עליהם? האם הפת פותר אותם או לא? הרבנו תם והראש אומרים שזה פשוט שזה פותר. וכל שאלת הגמרא הייתה על יין, למה יין לא נפטר? כמו שזה משקים אחרים נפטרים, אז גם יין ייפטר. ואז הגמרא אומרת לו, יין זה שונה מכל המשקים, כי יין הוא דבר חשוב, לכן הוא לא נפטר על ידי ברכת הפת. אז מי ששותה יין בתוך הסעודה צריך לברך עליו. אבל משקים, מים, בירה, שחר, כל הדברים האלה, פשוט שנפטרים על ידי ברכת הפת. ולמה? כיוון שהם באים מחמת האכילה, כל השתייה בתוך הסעודה. זה מחמת האכילה, מחמת הסעודה, לכן הם נפטרים בברכת הפת. אבל המחזור ויטרי ובעל הלכות גדולות סוברים שלא, שמים פשוט שלא נפטרים על ידי פת. אדם ששותה מים צריך לברך עליהם. הגמרא חשבה שיין שהוא מזין, אז אולי הוא ייפטר על ידי פת. אבל מים וכל המשקים פשוט שלא נפטרים על ידי פת, ופשוט שצריך לברך עליהם בתוך הסעודה, על כל שתייה ושתייה צריך לברך עליהם בפני עצמה. אז לפי רבנו תם והראש, על מים בתוך הסעודה לא מברכים, על יין מברכים, לפי המחזור ויטרי, לפי הבאג, גם על שתיית מים בתוך הסעודה צריך לברך. אז אם אדם נוטל ידיים, ברך המוציא לחם מן העץ, בא לשתות קוסמית, צריך לברך עליו, לפי המחזור ויטרי והבעל. השולחן ערוך מביא את שני הדעות. השולחן ערוך מביא את שני הדעות, הוא מביא את הדעה שעל מים
ושאר משקים לא מברכים בתוך הסעודה, ומביא את הדעה שמים ומשקים צריך לברך עליהם. אומר הראש שהאדם שהוא רוצה לברוח מהספק, הרי יש מחלוקת מה לעשות, האם לברך על מים בתוך הסעודה, לברך על מיץ בתוך הסעודה או לא. אז מי שרוצה לברוח מהספק, אומר הראש שישב לפני הסעודה במקום שהוא רוצה לסעוד, ייקח קצת מים, יברך עליהם שהכל נהיה בדברו, והתכוון לפתור את המים שבתוך הסעודה. ככה אומר הראש, וגם השולחן ערוך כותב שככה ראוי לעשות כדי לברוח מהספק האם צריכים לברך על מים בתוך הסעודה או לא, לשבת לפני הסעודה, לטעום קצת מים ולברך עליהם שהכל, ולהתכוון לפתור את המים שבתוך הסעודה. מי שעושה את העצה הזו רק צריך להיזהר בשני דברים. א', שבאמת הוא צמא למים, שאז באמת הוא שותה מים לצמאו, ומי שותה מים לצמאו צריך לברך עליו, אבל אדם שלא צמא, אז הוא לא יכול לברך על המים. דבר נוסף, שלא ישתה רביעית, כי אם ישתה רביעית, אז הוא כבר חייב בברכה האחרונה עוד לפני הנטילת ידיים. ואדם שאוכל דברים לפני הסעודה, הוא לא יכול אחרי כן לפתור אותם על ידי ברכת המזון. רק מה שאוכלים בתוך הסעודה נפתר, אבל אם הוא אכלת לפני הסעודה, כבר אתה חייב בברכה האחרונה לפני הסעודה. לכן לא לשתות רביעית, אומר הבן איש חי, תשתה פחות מרביעית כדי שלא תתחייב בברכה האחרונה. אז זה העצה שנותן לנו הראש למי שרוצה לברוח מהספק מה לעשות בתוך הסעודה, לברך על המשקים בתוך הסעודה או לא, לשבת שנייה דקה לפני הסעודה, לשתות מעט מים, לברך עליהם שהכל ולפתור את המשקים שבתוך הסעודה. מי שאין לו מים לפני הסעודה, או אדם שלא עשה את העצה הזו ולא בירך על מים לפני הסעודה, והוא נמצא כבר בתוך הסעודה אחרי נטיית ידיים, והוא עומד בספק מה לעשות, האם לברך על המים בתוך הסעודה כמו שיטת המחזור ויטרי ובעל הלכות גדולות, או כמו הראש ורבנו תם שלא מברכים על המים כי הלחם כבר פתר אותם בברכת המוציא. אומר הבן איש חי שאבא שלו היה רגיל והיה לו קבוע קופסה של קוביות סוכר, והיה מברך על קוביית סוכר שהכל נהיה בדברו ופותר את המשקים שבתוך הסעודה. ככה היה נוהג אביו של הבן איש חי קבוע, כדי שלא להיכנס למחלוקת הפוסקים אם צריכים לברך על המים או לא. לכן הוא היה נוטל קוביית סוכר, סוכריה, מברך עליה שהכל, ופותר בזה את כל המשקים שבתוך הסעודה. אז אפשר לברך שהכל על כל דבר שהוא לא קשור לסעודה ואז לפתור? כן. כל דבר שברכתו שהכל והוא לא קשור לסעודה ולא נפתר על ידי הפת, אפשר לברך עליו ולפתור את המשקים ששותים. יש עוד עצה, מי שיש לו יין, אדם ששותה יין, אז יברך על היין בורא פרי הגפן ופותר כל המשקים. כל הבעיה זה רק בסעודות יום חול, שאין קידוש. אבל איפה שיש קידוש, כמו בשבת, בליל שבת וביום שבת בבוקר שעושים קידוש, אז כבר מברכים בורא פרי הגפן על היין, זה ודאי פותר את כל המשקים שבתוך הסעודה, אז אין בעיה. לא צריכים את העצה הזו לשתות קצת מים לפני הסעודה או לקחת קוביית סוכר. כי מברכים בורא פרי הגפן, זה פותר את כל המשקים. אבל בסעודה שלישית שאין קידוש, ובימות החול שאין קידוש, אז אם אדם נוטל ידיים ומברך המוציא לחם מן הארץ, הוא נכנס לספק האם צריך לברך על המים שהכל או לא. אז לברוח מהספק, או שלפני הנטילה ייטול קצת מים ויברך עליהם שהכל, או בתוך הסעודה ייקח סוכריה או ממתק שמברכים עליו שהכל ויפתור את המשקים, או שיקח קצת יין ויברך עליו בורא פרי הגפן ויפתור את כל המשקים שבתוך הסעודה. אם אדם צמא עוד לפני הסעודה הוא צמא, אז השתייה בתוך הסעודה זה לא מחמת הלחם, הוא לא בגלל שהוא אכל אז הוא מרגיש צורך לשתות. עוד לפני הסעודה הוא צמא,
אומר הבן יונה, וזה מופיע בשולחן ערוך, אף על פי כן צריך לברך בתוך הסעודה על המים. הוא לא מברך על המים בתוך הסעודה, לפי השיטה שהלחם פותר את המים. אז מתקשר רבנו יונה, למה? הרי המים האלה זה לא בא מחמת הפת, אז לכאורה ודאי צריכים לברך עליהם. אומר רבנו יונה שהאדם הזה, למה נמנע מלשתות את המים לפני הסעודה? כי זה לא בריא לשתות מים על קיבה ריקה, זה מזיק. אז מאחר שהוא נמנע מלשתות את המים כי הקיבה ריקה, והוא רוצה קודם לאכול את הלחם, זה גם נקרא שהוא שותה מחמת הלחם, ולכן נפטר על ידי ברכת הלחם. מדייקים מזה הפוסקים, שכל זה אם אדם נמנע מלשתות את המים והוא צמא לפני הסעודה, בגלל שהוא לא רוצה להזיק לגוף שלו, כי זה קיבה ריקה. אז הוא אוכל לחם, ואחר כך שותה, אז נקרא מחמת הלחם, הוא שותה את המים, ופטור מברכה. אבל אדם שצמא למים, ואם היו מביאים לו עכשיו מים לפני הסעודה, היה שותה אותם. רק מה? אין. לא הביאו המלצרים, עוד לא הביאו מים, עוד לא הביאו משקים. והוא נתן לי ידיים, כי הוא רעב, והתחיל לסעוד, והגיע המשקה. אומרים הפוסקים, לפי זה צריכים לברך על המשקים. למה? כי מאחר שהשתייה הזאת זה לא מחמת הלחם, כי גם עוד לפני הסעודה היה צמא, ואם היה לו מים הוא היה שותה אותם לפני כן. אז מאחר שהוא צמא ושותה מחמת הצמאון שלו, לא מחמת האכילה, אומרים הפוסקים, זה לכול עלמה יצטרכו לברך על המשקים בתוך הסעודה. אבל הרב אלישי והרב חיים קנרסקי אומרים שלא, שמאחר שהוא שותה את זה בתוך הסעודה, זה נטפל לפת ולא לברך על המשקים. אז אם אדם רוצה לברוח מהספק הזה, אומר הבן איש חי, שגם כן, אדם שותה מים לצמאו, והיה צמא עוד לפני הסעודה, שיקח חתיכת סוכר, סוכריה, יברך שהכל, ויפתור בזה את המשקים שהוא שותה בתוך הסעודה. אבל גם לפי הרב אלישי, יש מקרה שעל שתייה בתוך הסעודה צריכים לברך. איזה סוג שתייה בתוך הסעודה צריכים לברך? הרב זילברשטיין בספר חשוקי חמד מביא בשם חמיב, שאם אדם שותה נקטר, שזה רכז של פרי שתחנו אותו, והמיץ שלו הוא סמיך, וזה המיץ הפרי. אז המיץ הזה, אדם לא שותה אותו מחמת הפת, בגלל שהוא אוכל לחם, אז הוא מרגיש צורך לשתות. אלא אדם שותה את זה לתענוג. אדם לוקח מיץ תפוזים טבעי ושותה אותו. הוא לא שותה את זה בגלל שמדי פעם אדם מרגיש יובש בפה שלו מחמת האכילה, אז הוא שותה כדי להרוות את הגרון שלו, אז זה ייקח חלק מהאכילה. לא, הוא שותה את זה לתענוג. אז אם אדם לוקח מיץ תפוזים טבעי או נקטר של כל מיני פירות ושותה אותם, אז זה לכול עלמא, אומר רב אלישי, שעל שתייה כזו זה לא נקרא מחמת הפת, וזה ודאי לא נפטר על ידי הפת, ולברך עליהם שהכל נהיה בדברו. אדם שאוכל גלידה, אפילו אם הגלידה היא נוזלית קצת, והיא בתור משקה, אז ודאי שצריך לברך עליה. למה? כי זה בא לקינוח, זה לא מחמת הפת. אז הבא שלא בא מחמת הפת, ודאי שצריך לברך עליו שהכל נהיה בדברו, כי זה לא דבר שבא מחמת הפת, ודבר שלא בא מחמת הפת, אלא לקינוח, מברכים עליו את הברכה הראויה לו. לגבי משקאות חריפים, היות ודעות בני אדם שונים, למה שותים את המשקה חריף בתוך הסעודה? יש כאלה כדי לגרות את התיאבון, יש כאלה ששותים את זה כדי, כי הוא אכל משהו מתוק אז הוא רוצה לשבור את המתיקות, יש אחד ששותה את זה כדי שהעיכול של האוכל יהיה יותר טוב, יש אחד בשביל להתחמם, יש כל מיני מטרות. אז כדי, וחלק מהמטרות מברכים עליהן, כי זה לא נטפל לפת, וחלק מהמטרות זה נטפל לפת. לכן מחמת הספק, העצה היא גם כן לעשות מה שאמרנו, לקחת איזה סוכריה, שהיא ודאי לא נטפלת לפת, לברך עליה שהכל, ולפתור את המשקאות החריפים. או לקחת מעט יין, ולפתור את המשקאות החריפים.
או לשבת לפני הסעודה ולברך עליה על קצת משקה שהכל ולפתור את המשקה שבתוך הסעודה. או לקחת נקטר של מיץ פירות שהוא ודאי בא לקינוח סעודה ולא בא מחמת האכילה ולברך עליו שהכל ולפתור את המשקאות החריפים המסופקים. אז יש סיכום הדברים. יין מבואר בגמרא בפירוש שהם מברכים עליו בתוך הסעודה. כלומר לחם לא פותר את היין. ולמה? כי יין זה משקה חשוב שיש לו ברכה מיוחדת, בורא פרי הגפן. זה יין, מברכים עליו בקידוש, בהבדלה, בשבע ברכות, בעשיית אירוסין. היות והוא משקה חשוב שעושים עליו הרבה מצוות, אז הוא לא נפטר על ידי פת. אבל מה הדין בכל המשקים? האם נפטרים על ידי הלחם וזה נקרא חלק מהסעודה, וזה כמו בשר ודגים וסלטים שנפטרים על ידי הלחם ולא מברכים עליהם, או שמשקה זה משהו אחר וצריך לברך עליו? בזה נחלקו הראשונים, והראש מביא שמחמת הספק ראוי לברוח מהספק ולא לשתות את המים בלי ברכה, ומצד שני לא לשתות, לא לברך עליו, כי זה ספק אם צריך לברך עליו. לכן העצה שהוא נותן לשבת לפני הסעודה, לשתות קצת מים פחות מרביעית ולברך עליהם שהכל ולפתור את המשקה שבתוך הסעודה. אם אדם לא עשה את זה או לא היה לו מים באותו רגע, אז בתוך הסעודה ייקח קצת יין או שיקח דבר שברכתו שהכל ויברך עליו ויפתור את המשקים שבתוך הסעודה. אם זה משקים שהם ודאי לא מחמת הסעודה, כמו משקה שבא לקינוח, אז בזה אז אפשר לברך שהכל על המשקה, כמו נקטר או מיץ תפוזים טבעי, צריך לברך עליו שהכל, כי הוא לא נפטר על ידי הלחם. רק המשקאות האחרים שהם ממים, שהם לא באים לקינוח, אלא הם באים להרוות את הגרון שלו מחמת האכילה, אז זה מקל עליו את האכילה, זה כמחמת הפת, ועליהם אי אפשר לברך. אבל המשקה שהוא בא לקינוח, אפשר לברך עליו שהכל ולפתור. יש דעה בפוסקים שגם כן, אם אדם שותה כוס תה בסוף הסעודה בגלל שהוא מצונן, הוא מצונן בחורף והוא רוצה לשתות כוס תה, לא מחמת הסעודה, הוא כבר גמר את האוכל בתוך האכילה, הוא כבר שתה משקאות שירבו לו את הגרון מחמת האכילה, אבל בסוף הוא רוצה לשתות כוס תה חם כדי להתחמם מחמת הצינון שיש לו, זה לא מחמת הפת. בזה אומר, הרבה פוסקים אומרים שצריך לברך עליו שהכל נהיה מדברו. למה? כי זה לא משקה שבא מחמת הפת, ומאחר שהוא לא בא מחמת הפת, אלא זה כמו נקטר שבא לקינוח שצריך לברך עליו. אבל צריכים לבדוק מה המטרה שלך באמת. אם המטרה שלך זה באמת מחמת הצינון, אבל אם המטרה שלך זה באמת כי אכלת ועכשיו אתה מרגיש שהגרון שלך יבש ואתה רוצה להרוות אותו מחמת האכילה, אז לא לברך עליו. כלומר שהמטרה של המשקים בתוך הסעודה היא קובעת האם יש חשש שצריך לברך עליו או לא. אם המטרה זה מחמת הסעודה, מחמת האכילה, וזה גרם לך צורך לשתות משהו, להרוות את הגרון, אז אם השתייה הזאת היא מחמת הסעודה, וזה יש מחלוקת גדולה בפוסקים אם צריך לברך עליהם או לא, צריך לעשות את העצות שאמרנו כדי לברוח מהספק. או מלפני הסעודה לשתות מעט ולפתור את המשקים, או לקחת מעט יין, לברך עליו בורא פרי הגפן ולפתור את המשקים, או לקחת דבר שברכתו ודאי שהכל כמו סוכריה ולפתור את המשקים. אם זה דבר שבא באופן ודאי לקינוח סעודה, כמו נקטר מצפוזים טבעי, או תה שאדם שותה אותו מחמת הצינון שלו בסוף הסעודה, אז במקרים כאלה אפשר לברך לכולי עלמא שהכל נהיה בדברו, מחמת זה לא במחמת הפת, והפת לא פותר את המשקה הזה מברכה.